איפה היית? רשמתי אותנו לקורס שפת סימנים. איפה היית שהוא נולד? זה יעבור לו, נכון? אם השמיעה תחזור, אני לא יודע. אנחנו נצטרך לעקוב. סיפרת למישהו? אני לא רוצה לדבר על זה יותר. מגיב לצלילים. אתה שומע? שומע טוב מאוד. אני הבת של ארי מרום. זה עידן הבן שלי. היינו עכשיו בקונצרט שלך. מאוד נהנן. תבוא שוב. עידן מנגן את כל היצירות שלך. בן כמה אתה? בן 12. יש מלחינים ספציפיים שאתה אוהב, עידן? רפאל בן ארי, ארתור כהן, בח, טביסי ושופן. לאט יותר. כאילו זאת הפעם השנה שאתה חושב על זה. אני אומרת אותך לנגן ככה. עידן, יש לך אולי איזה קטע שאתה חיברת? כן, יש קטע, אבל הוא לא גמור. בואו נשמע מה שיש. ענת, את יודעת כמה ילדים מגיעים לי בחיין, ולא רק מהארץ. אבל אתה זה שמחליט. לא רק אני. את יודעת איך שזה עובד. למה לא סיפרת לי על האישור? איזה אישור? האישור לטיול השנתי שחתמת עליו. הוא לא יכול לצאת לטיול הזה, זה יוצא יותר מדי קרוב למיונים. אנשים שואלים אותי איך כל כך הרבה הצלחות יצאו מדלתות המוסד הזה. מישהו הרי היה צריך להציף כאן סטנדרטים. תגידי, אין לך בושה. אין לך בושה. איך אתה תמיד אומר, אריה? יש מלחינים ויש טכנאים. תמשיך לדאוג שמכאן יצאו המלחינים.